וככה, צהריים טובים לכולם. אני ממש שמחה שהצטרפתם אלינו למחוץ לאטמוספירה, שידורי החלל לתלמידים. מחוץ לאטמוספירה זו יוזמה של קהילת הורייזון, קהילת מחנכי החלל של סוכנות החלל הישראלית, במטרה להנגיש לכם את עולם החלל והמדע. ולפני שנתחיל, אני באמת רוצה להזכיר שבמקרה של אזעקה, כולכם ניגשים למרחבים המוגנים, כולכם ממתינים שם עד שתקבלו אישור של פיקוד העורף לצאת ולהצטרף אלינו חזרה. אז אני ממש שמחה להגיד שנמצא איתנו היום אילן שפירא, שעל אילן אפשר להגיד הרבה דברים, אבל הוא אסטרונום חובב, הוא עוסק בצילום ומעקב אחרי השמש, הירח ושאר גורמי השמיים. אם תראו את התמונות שלו, הם הופיעו בתערוכות ברחבי העולם. הוא ממקימי קהילת האסטרונומים הגדולה והפעילה בישראל, קהילת אנדרומדה, והוא מפעיל מצפה כוכבים פרטי אצלו בבית. אז אילן, הבמה שלך ותודה שהצטרפת אלינו היום. וואו, זה כיף ענק להיות פה. אה, קצת לשנות את השגרה שלנו לדברים חיוביים, וכמו שענבל ציינה, אני באמת מפעיל מצפה כוכבים, סליחה, מצפה כוכבים פרטי בבית. חלק גדול מהתמונות שתראו פה הן גם תמונות שאני צילמתי, מה שייתן לכם באמת את ההבנה שגם אנחנו בתור צלמים חובבים, יכולים לקבל תוצאות מאוד מאוד יפות, ואנחנו אומנם לא כמו נאס"א, אבל אנחנו לא פחות, יכולים לתרום לא פחות. ובהרצאה שלנו היום, אני רוצה באמת לדבר על השמש. אנחנו גם רואים תמונה שלה עם איזושהי התפרצות, גם תכף נבין מה הדבר הזה אומר. וקודם כל, בתור אסטרונום, אנחנו רגילים לראות תמונות של גרמי שמיים בלילה. ערפיליות, גלקסיות, כוכבים, ונשאלת השאלה, בדרך כלל נשאלת השאלה, שואלים אותי למה דווקא להתמקד בשמש. עכשיו, כשאנחנו צופים בשמיים בלילה, אוקיי? אתם רואים פה תמונה, אנחנו רואים פה המון המון נקודות זוהרות על רקע השמיים, ומה שמעניין שרוב רובן של אותן נקודות, אוקיי? אותם כוכבים, אלה שמשות מרוחקות. ענבל, יש פה איזה מישהו, נראה לי שהוא לא במיוט, או שאני שומע את עצמי. ובאמת היכולת שלנו להבין איך השמש עובדת או איך היא פועלת, ייתן לנו את היכולת להבין איך עובד החלל כולו, כי בחלל יש המון המון כוכבים. עכשיו אני רואה שאתם מרימים ידיים, אנחנו בסוף ההרצאה, אנחנו ניתן את האפשרות לשאול שאלות בשמחה גדולה אפילו. בואו נחכה עם זה, תקשיבו להכל, ואז אפשר לדבר חופשי על מה שתרצו בתחום החלל. אז נמשיך. אז אנחנו אמרנו שכל הנקודות האלה שאנחנו רואים פה הן שמשות מרוחקות, אוקיי? ובאמת ההבנה של איך שמשות עובדות תיתן לנו הבנה הרבה יותר מעמיקה ליקום עצמו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על כוכבים ועל שמשות, יש המון המון דוגמאות בחלל שבהן משתתפות שמשות אחרות. לדוגמה, פה בציור הזה, בתמונה הזו יותר נכון, אנחנו רואים גוף שנקרא גלקסיה. עכשיו, גלקסיה זה גוף שמכיל בתוכו מאות מיליארדים של כוכבים. זאת אומרת, מאות מיליארדים של שמשות אחרות. אז כבר אנחנו רואים שבאמת כוכבים מהווים חלק מאוד מאוד משמעותי ביקום, מעבר לאותם כוכבים שאנחנו רואים בעין. עכשיו, שאר התמונות, אנחנו נתחיל דווקא מהצד הזה, אוקיי? פה יש לנו תמונה של איזשהו ענן של אבק וגז שנמצא ביקום. הענן הזה נקרא ערפילית מלשון ערפל, ובערפילית הזו ספציפית נולדים כוכבים חדשים. זאת אומרת, שמשות וכוכבים נולדים מתוך עננים של גז ואבק. אנחנו יודעים שכל חומר, אוקיי, כל חלקיק של חומר מפעיל כוח משיכה. וכשמשהו קורה בתוך העננים האלה והחלקיקים מתחילים להתקרב אחד לשני, מתחילות להיווצר
שמשות חדשות. אנחנו רואים פה דוגמה מאוד מאוד מובהקת, ובכלל כמעט כל הכוכבים שנמצאים פה בתוך אותה ערפילית, בתוך אותו ענן, אלה כוכבים חדשים שנולדים בזמן שאנחנו מדברים. עכשיו, בתמונות השניות, הקטנות יותר, אנחנו רואים דוגמה למה קורה כששמש מסיימת את חייה. עכשיו, לשמש או לכוכב, כמו לכל דבר שאנחנו מכירים בטבע, יש אורח חיים משלו. האובייקט או השמש נולדת באיזשהו שלב מתוך אותו ענן של גז. היא עושה מה שהיא עושה במשך המון המון זמן, זה גם תלוי בגודל השמש, אנחנו תכף גם נראה את זה. ובסופו של דבר, כשאותה שמש מסיימת לעשות את מה שהיא עושה, וזה להפיק אנרגיה וחום ואור, היא מסיימת את חייה, והצורה שבה היא מסיימת את חייה תלויה מאוד בגודל שלה. אם השמש היא ממש ממש גדולה, אוקיי, אותו כוכב הוא ממש גדול, פי 8 או פי 25 יותר גדול מהשמש שלנו, ויש לא מעט כאלה, זה מפתיע, היא תתפוצץ באירוע מרהיב במיוחד שנקרא סופרנובה. סופרנובה, כוכב מסיים את החיים שלו ומתפוצץ. הוא מתפוצץ בצורה כזו שהוא יכול אפילו להיראות בשמי היום בכדור הארץ, ובאמת אותה ערפילית שאנחנו רואים פה במרכז היא ערפילית שגילו אותה או ראו אותה בזמן הפיצוץ בסין העתיקה לפני כאלף שנים. היום אנחנו יודעים שנקראת ערפילית הסרטן, והסינים תיעדו את המאורע הזה, ממש ראו כוכב זוהר בשמיים במהלך היום, אוקיי? זה היה בהיר כמו הירח המלא כמעט. עכשיו, מצד שני, בתמונה השמאלית התחתונה, אנחנו יכולים לראות מה קורה לשמשות או לכוכבים קטנים כאשר הם מסיימים את החיים שלהם. פה הסיפור הוא מעט שונה, אין פיצוץ מאוד מאוד גדול, אלא הכוכב ברגע שהוא מסיים להפיק חום ואור, הוא פשוט קורס לתוך עצמו, וכל השכבות החיצוניות מתפזרות להן לאט לאט לחלל. ואנחנו מקבלים צורה פה במקרה הזה, ממש צורה של עין, אוקיי? זה ממש צילום כזה עגול ואובייקט גדול יפה ויחסית סימטרי, למרות שיש דוגמאות רבות לכוכבים אחרים שסיימו את החיים שלהם בצורות טיפה שונות, אבל העיקרון מאוד מאוד זהה. ומה שנשאר בסופו של דבר, אנחנו נסתכל פה, יש פה באמצע מעין נקודה זוהרת, הנקודה הזוהרת הזו זאת הליבה של אותו כוכב, שהפכה לגודל של עיר ממוצעת, משהו כמו 20 קילומטרים, אוקיי? עיר ממוצעת אולי בארצות הברית, וזה אחרי ששמש היא בגודל של 1.5 מיליון קילומטרים. אז השינוי בגודל הוא מאוד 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 מסיבי. אז זה באמת, פה אנחנו רואים מגוון דוגמאות לכוכבים או לשמשות ביקום, אנחנו מבינים שחשוב לנו להבין איך השמש עובדת כדי להבין את כל השאר. יפה, אז עכשיו אנחנו נעבור לשקופית הבאה. רגע, אוקיי. אז השמש בגדול עשויה ברובה מחומר שנקרא מימן. מימן זה חומר, זה גז, אוקיי? זה גז הכי פשוט שיש ביקום. אותם עננים של ערפל מהם נוצרה השמש, היא בהחלט, בואו נמחוק פה את כל הקשקושים שעשיתי קודם. אז השמש באמת היא ריכוז מאוד מאוד גדול של אותו גז מימן, שהוא הגז הכי פשוט שיש ביקום. יש לו בגרעין חלקיק אחד ובמעטפת חלקיק אחר, סך הכל זה אחד ואחד. ומה שהשמש עושה כל ימי חייה, זה לקחת את הגז הזה, את גז המימן, סופיה בתיאבון, זה נראה אחלה סנדוויץ'. השמש לוקחת את אותו גז מימן ודוחסת אותו מאוד מאוד חזק בליבה, ומה שנוצר זה חומר אחר, כבד יותר, שנקרא הליום, אוקיי? השמש מתעסקת רוב ימי חייה בלהפוך מימן להליום. ומה קורה כשנגמר המימן בשמש ויש רק הליום? מה שקורה, השמש מתחילה להתיך את אותו הליום ליסודות כבדים יותר, וככה באמת נוצר ביקום פחמן, נוצר חמצן, ונוצרות בשמשות גדולות גם מתכות.
מה שאנחנו למדים מכך זה שכל החומרים שמרכיבים את הגוף שלנו באיזשהו שלב בחיי היקום נוצרו בתוך שמשות. אוקיי, עכשיו בשקופית הבאה אני רוצה להראות לכם איך נראים פני השטח של השמש, אוקיי? אנחנו רגילים דרך אגב לראות את השמש או לצייר אותה בציורים, עיגול צהוב עם קרניים ודברים כאלה. אז יש קרניים, הצבע הוא קצת מטעה. הצבע של השמש קודם כל הוא צבע לבן, אנחנו פשוט לא רואים את זה פה בכדור הארץ, והסיבה שאנחנו רואים אותה ככדור צהוב זה בגלל שהאור שלה מתפזר כשהוא מגיע במגע עם האוויר של כדור הארץ, עם האטמוספירה, כל החלק הכחול של האור עולה למעלה, ואנחנו נשארים עם החלק הצהבהב, אוקיי? כל הירוק והאדום מגיעים אלינו. ופה זה לא סתם תמונה, אנחנו ממש יכולים לראות את השמש, את פני השמש המבעבעת. אוקיי? זה מה שקורה על פני השטח של השמש. אז קודם כל אנחנו רואים שלשמש אין שטח מוצק, אנחנו לא יכולים לעמוד עליו. היא יותר דומה לגוש של נוזל, והנוזל הזה כל הזמן מבעבע. למה הוא מבעבע? כמו מים שאנחנו מרתיחים ומתחילות לעלות בועות. החום שנוצר בלב השמש עולה לאט לאט למעלה, ובסופו של דבר הוא מבעבע למעלה, משחרר את כל האנרגיה שהוא מייצר, את אותו אור את אותו חום, והחומר הקר יותר שוקע בחזרה למטה כדי לאסוף עוד חום, ושוב פעם יעלה למעלה. אוקיי, זה מעין תהליך מחזורי כזה. עכשיו, מעל אותם פני השטח, יש לשמש גם אטמוספירה. דיברנו שיש לנו אטמוספירה שמפזרת את קרני האור של השמש, אנחנו מכירים את האטמוספירה בתור האוויר שאנחנו נושמים. אבל גם לשמש יש אטמוספירה, אנחנו לא יכולים לנשום את האטמוספירה הזו כי היא עשויה ממימן מאוד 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 חם, וכמו שראינו קודם עם פני השטח המבעבעים של השמש, אנחנו יכולים לראות גם את האטמוספירה, איך היא מתנהגת במשך תקופה של כשעה, שעתיים. אוקיי, זה לדוגמה צילום שנלקח במשך שעה שלמה, כל חצי דקה תמונה, ובסופו של דבר אנחנו יכולים לייצר סרטון שמראה באמת איך הדבר הזה מתנהג. אוקיי? גם השני פה אנחנו יכולים לראות, באמת השמש היא דבר חי ופעיל, וזה דרך אגב אחת הסיבות שאני מאוד מאוד אוהב לצפות ולצלם את השמש, כי בניגוד לכל שאר הדברים, השמש משתנה כל הזמן. אוקיי? כל דקה השמש יכולה להיראות אחרת, וזה מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד מרתק. אוקיי? אם אנחנו נצפה מחר בגלקסיה, ונצפה בה בעוד 10 שנים, היא תראה לנו ממש ממש אותו דבר, עם שינויים שאנחנו לא נוכל להבחין בהם אפילו. שמש זה כבר סיפור אחר. סיפור אחר לחלוטין. עכשיו, אז דיברנו על השמש, דיברנו על פני השטח שלה, דיברנו על האטמוספירה שלה, וראינו כל מיני התפרצויות שאנחנו גם תכף נדבר עליהן, אבל בואו נראה איך בכלל בנויה השמש, אוקיי? אז השמש קודם כל בנויה משכבות, כמעט כמו כל דבר, גם כדור הארץ בנוי משכבות שונות, גם הירח לדוגמה. ומה שמיוחד בשכבה הפנימית ביותר של השמש, שנקראת הגרעין של השמש, היא שכל האנרגיה, כל האור שמגיע אלינו לכדור הארץ, מיוצר בתוך אותה ליבה, שהיא דרך אגב חלק מאוד מאוד קטן יחסית של השמש. עכשיו, איך אותה ליבה מייצרת את האנרגיה? בתוך הליבה יש לחץ מאוד מאוד גבוה. יש טמפרטורה מאוד מאוד גבוהה. אוקיי? אנחנו מדברים על 15 מיליון מעלות צלזיוס. אוקיי? 15 מיליון מעלות צלזיוס זה מטורף לחלוטין. ובטמפרטורות האלה ובלחץ העצום שיש בליבה, תחשבו שכל השמש ממש יושבת על אותה ליבה ולוחצת את כל החומר פנימה. וכל החלקיקים שם באמת זזים מאוד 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 מהר, ובסופו של דבר חלק מהם גם מתנגשים, ואותם אטומים של מימן, אוקיי? אותם חלקיקים של מימן שמתנגשים, הופכים בסופו של דבר להליום, והתהליך הזה הוא מאוד מאוד דומה לפצצת מימן, שזה הסוג החזק יותר של פצצה גרעינית.
זה דרך אגב תהליך שהמדענים כיום מנסים לשחזר על מנת ליצור אנרגיה נקייה בכדור הארץ. אוקיי? כמו שאנחנו מבינים, להחזיק משהו בטמפרטורה של 15 מיליון מעלות, זה לא דבר פשוט, ובגלל זה עדיין לא הגיעו באמת ליכולת מעשית של יצירה של כזו אנרגיה. עכשיו, מעל שכבת הגרעין, יש לנו שתי שכבות, שכבת ההקרנה ושכבת הולכת החום. אלה השכבות שבתוכם האור שמופק בליבה עולה לו לאט לאט לכיוון פני השטח, לפני שהוא יוצא אל החלל. מעל אותן שכבות יש לנו פה את השכבה הזו עם הכתמים השחורים, אלה כתמי שמש, תכף נראה אותם מקרוב גם. אלה פני השטח של השמש שראינו קודם כל מבעבעים, ומעליה יש לנו את שכבת הכרומוספירה, זו מילה קצת מסובכת, אבל בגדול היא מהמילה אור, כרומו ביוונית עתיקה או בלטינית זה אור, צבע סליחה, והשכבה הזו היא שכבה מאוד מאוד אדומה ומאוד מאוד מאוד חיוורת. זאת אומרת כל האור שנפלט, נפלט דווקא מהשכבה הזו. אוקיי? כל האור נפלט מהשכבה הזו, ואילו השכבה הזו פה היא שכבה מאוד מאוד חיוורת. מתי גילו את השכבה הזו? גילו אותה בזמן ליקוי שמש מלא. כשהירח עובר בינינו לבין השמש, מסתיר את האור שנפלט מהשמש, ופתאום ראו שכבה אדומה, והיום זאת השכבה שרוב האסטרונומים החובבים מתעמקים בה לצורך הצילום. והשכבה האחרונה היא שכבה שנקראת שכבת הקורונה, לא הקורונה שהחזיקה אותנו בבית לפני כמה שנים, אלא מהמילה כתר, והיא באמת מייצגת אותן קרניים שאנחנו בדרך כלל מציירים בציורים שאנחנו מנסים להראות איך נראית השמש. אז אם אנחנו נמשיך הלאה, אוקיי? פה אנחנו נמחק קודם כל את כל הקשקושים, ואני רוצה להראות לכם איך פועלת השמש, איך פועלת אוקיי, אז פה אנחנו רואים את פני השטח של השמש, את האטמוספירה התחתונה שלה, ואנחנו רואים למעלה את אותה קשת משוגעת, אוקיי? של חומר שעולה באמת כמו על גשר ונוסע עליה, ופה אנחנו ממש נכנסים אל תוך פני השטח של השמש, ואנחנו נתחיל לראות מאיפה מגיע אותו חום. חברים, לא לנסות לשלוט במחשב, כי זה לא יקרה. ופה אנחנו רואים באמת את ליבת השמש, את אותם חלקיקים קטנים שבסופו של דבר התמזגו ליסוד כבד יותר שנקרא הליום, ומשם החומר והאור יטפסו לאט לאט. אנחנו רואים פה שני אטומים מתחברים, נוצר אור מאוד מאוד חזק, ואותו אור מתחיל לעלות ולטפס לכיוון פני השטח של השמש. עכשיו, מה שיפה ומעניין פה, שאנחנו יודעים כיום שמהירות האור היא הדבר הכי מהיר שאנחנו מכירים, והיא מהירות של 300,000 קילומטרים בכל שנייה. אבל בגלל שהשמש כל כך דחוסה בחלקים הפנימיים שלה, אותו אור שמופק בגרעין לוקח לו 170,000 שנים, אוקיי? 170,000 שנים לצאת החוצה אל פני השטח של השמש. ומשם, תוך 8 דקות הוא מגיע אלינו. זאת אומרת שהאור שאנחנו מקבלים היום מהשמש נוצר לפני 150 עד 170 אלף שנים בעבר. שזה באמת מספרים שקשה ככה להבין, אבל זה מה שקורה, אוקיי? השמש מרוב שהיא דחוסה וכבדה, באמת מאטה את מהירות האור, וזה באמת דבר מדהים. זה כבר ראינו. עכשיו, בסופו של דבר מה שקורה, בגלל שבשמש יש חלקיקים שכל הזמן זזים במהירויות, נוצרים שדות מגנטיים חזקים, אוקיי? שדות מגנטיים, אם אנחנו ניקח מגנט ונעביר אותו על אבקת ברזל, אנחנו נראה שהוא מסתדר במעין טבעת כזו, ומה שקורה עם אותם שדות מגנטיים, בסופו של דבר הם בוקעים החוצה מפני השטח של השמש, ותראו מה קורה פה לשדה הזה פה בצד ימין. אנחנו רואים שהוא פתאום עולה נקרע לחלוטין, אוקיי? אנחנו יכולים לדמות את זה לחתיכת גומייה שאנחנו מותחים מעט יותר מדי, ואז היא נקרעת, ואם הגומייה לדוגמה הייתה רטובה,
אז הרבה חלקיקים או הרבה טיפות מים יעופו לכל עבר. ומה שאנחנו רואים פה זה מה שקורה אחרי שאותו שדה מגנטי נקרע, אוקיי? המון חלקיקים שהם טעונים חשמלית, ויש בהם קרינה וחום ואור, מתפזרים החוצה לכיוון מערכת השמש, וכאשר הדבר הזה מגיע לכדור הארץ, אז אנחנו רואים את הזוהר הצפוני, אוקיי? הדבר הזה נקרא סערת שמש, וכל החלקיקים האלה, כאשר הם באים במגע עם השדה המגנטי של כדור הארץ, שבגדול מגן עלינו מפני כל הדברים הפחות טובים שמגיעים מהשמש, אז אנחנו מקבלים את הזוהר הצפוני, מופע מדהים של אורות ירוקים, שאני לצערי הרב עדיין לא ראיתי, אני מאוד מקווה לראות את זה בקרוב. אז זו הייתה השמש, וכמו שאמרנו, השמש פולטת הרבה חלקיקים. פה אנחנו רואים את כדור הארץ עם אותו שדה מגנטי שיוצא מהקוטב הצפוני, מגיע לקוטב הדרומי, ויוצר מעין סיבוב כזה. ובאמת אותו שדה מגנטי לוכד את אותם חלקיקים של השמש ומוריד אותם למטה. בגלל זה דרך אגב אנחנו רואים את הזוהר הצפוני בצפון וזוהר דרומי מן הסתם בדרום. אנחנו לא נראה אותו באזור של ישראל לדוגמה כמעט בכלל, אלא אם כן מדובר במשהו מאוד אלים וחזק. אבל מה שלא מוגן כל כך טוב מאותה אנרגיה של השמש, אלה לוויינים. אוקיי, הלוויינים משייטים להם סביב כדור הארץ במרחקים שונים ומשונים, יש כאלה נמוכים פחות, יש כאלה נמוכים יותר. כמובן שהגבוהים יותר חשופים לאותה קרינה של השמש, חלקם גם ניזוקים, וזו גם הסיבה דרך אגב שאנחנו חוקרים את השמש מדי יום ביומו, כדי לנסות להבין מתי ואם יש סערה כזו שעלולה לאיים על לוויינים או אפילו על כדור הארץ. אבל לשמחתי הרבה, כדור הארץ עמד פה המון שנים, והוא עושה עבודה נהדרת בלהגן עלינו, אוקיי? אנחנו חיים פה בצורה מיטבית, אז אין לנו מה לדאוג מזה. עכשיו, ככה נראית השמש בצילומי תקריב, עד עכשיו ראינו את השמש כזו עגולה ויפה. פה אנחנו רואים באמת צילומי תקריב, אנחנו רואים פה את אותו כתם שמש, אוקיי? כתמי שמש אלה אזורים קרים יותר, בגלל זה הם גם נראים לנו מעט שחורים יותר, אוקיי? או גאים יותר. הם קרים בערך ב-2000 מעלות משאר פני השטח של השמש. עכשיו, מה שמעניין הוא שאם דיברנו שבלב של השמש יש 15 מיליון מעלות צלזיוס, על פני השטח של השמש אנחנו מדברים רק על 6,000 מעלות. זה עדיין מאוד חם, אבל אם 6,000 מעלות זו הטמפרטורה הממוצעת בשמש, אותם כתמי שמש, אותם אזורים כהים יותר, הם מגיעים רק ל-4,000 מעלות. רק, כן, עדיין חם מאוד, וזאת הסיבה שהם נראים פה כהים. עכשיו, מסביב לאותם כתמי שמש אנחנו רואים מעין נחשים כאלה, כהים יותר, הם נקראים פילמנטים באנגלית, או בעברית נימים. אלה נימים, אם ראינו קודם את אותם שדות מגנטיים, אוקיי, אותם קשתות, אז ככה נראות הקשתות האלה באמת, הן לא תמיד סימטריות, כמו שראינו קודם, ואלה באמת אותם שדות מגנטיים כל כך חזקים, שהם מושכים איתם חומר מפני השטח של השמש לגבהים עצומים של עשרות ואפילו מאות אלפי קילומטרים, והחומר הזה מתקרר כשהוא עולה למעלה, אוקיי? הוא מאבד חום ועל כן הוא נראה כהה יותר. עכשיו, ככה נראה כתם שמש מקרוב, אוקיי? על פני השטח של השמש, אנחנו רואים פה את אותן בויות שראינו קודם בסרטון, ומה שקורה פה, באמת אנחנו רואים שהחלק הזה הוא מאוד כהה, כמו שאמרנו הוא פשוט פחות חם מהסביבה שלו, החלק הזה נקרא אומברה, והחלק מסביב שהוא שילוב של אזור כהה ואזור פחות כהה נקרא פנומברה, אוקיי? יש לנו פה חומר מאוד קר יחסית לפני השטח של השמש, והוא נוזל לו לאט לאט החוצה דרך החלק הביניים הזה, ובסופו של דבר הוא שוקע כמובן בחזרה לפני השטח, פנימה לתוך השמש, ומעלה איתו עוד ועוד אנרגיה וחום. זה כתם שמש, וזה נוצר באמת בגלל שדות מגנטיים שעושים שם בלגן, ולא מאפשרים לחומר לרדת למטה אחרי שהוא איבד מהחום שלו.
ואם אנחנו נסתכל בצורה יותר מעמיקה על מה שדיברנו קודם, על אותן קשתות משוגעות, אוקיי? אז הקשתות האלה יכולות להגיע למימדים עצומים. פה בתמונה אני ככה הוספתי את כדור הארץ כדי שנבין מה הבדלי הגדלים בין כדור הארץ לשמש, ואנחנו רואים שכדור הארץ מתגמד אפילו לעומת התופעה הזו של אותו נים עצום על השמש. אוקיי? הכל על השמש פשוט גדול מאוד, גדול מאוד. להזכיר, כדור הארץ, הקוטר שלו הוא כ-13,000 קילומטר, בעוד הקוטר של השמש הוא 1,400,000 קילומטר, אוקיי? אז אותם פילמנטים יכולים להיות קטנים, כמו שאנחנו רואים אחד פה, ויכולים להיות מאוד מאוד ארוכים, מאות אלפי קילומטרים של הקשתות האלה. זה באמת אחד הדברים המרהיבים ביותר. דרך אגב, אחד הדברים שאני הכי אוהב לצלם על השמש, מעבר לכתמי שמש והתפרצויות. אז ככה, אז אם נמשיך וככה ניתן מילה על חייה ומותה של השמש. אז אמרנו שהשמש מתחילה את חייה בתוך משהו שנקרא ערפילית, בתוך ענן של גז ואבק. שתי סוגים עיקריים של שמשות אנחנו מכירים, שמשות בגודל ממוצע, כמו השמש שלנו, ושמשות ענקיות. בגדלים הרבה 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 יותר גדולים מהשמש שלנו, יש כאלה שממש מגמדים אותה לחלוטין. בסופו של דבר, שני סוגי הכוכבים האלה עושה בדיוק את אותו דבר. לוקח מימן, מייצר ממנו יסוד כבד הליום, לוקח את ההליום, מייצר ממנו אחר כך פחמן וחמצן וכן הלאה וכן הלאה. וזה מה שהכוכבים האלה עושים רוב ימי חייהם. עכשיו, אחד היתרונות של השמש שלנו שהיא קטנה, אוקיי? ככל שהכוכב או השמש קטנים יותר, לוקח להם יותר זמן לסיים את כל המימן שיש בהם. מה שזה אומר ששמשות קטנות יותר חיות הרבה הרבה יותר זמן. השמש שלנו, אורך החיים שלה מוערך ב-10 עד 12 מיליארד שנים. כיום היא בערך בת 4.5 מיליארד שנים, זאת אומרת שהיא קצת לפני אמצע החיים שלה. יש לה עוד כמה מיליארדים טובים של שנים עד שהיא תסיים את המימן. יש לנו הרבה זמן, אין מה לדאוג. לעומת זאת כוכבים גדולים, אוקיי, שגם נראים דרך אגב כחולים, אוקיי, כחול זה אור הרבה יותר בהיר ומציין כוכב הרבה יותר חם. הכוכבים הגדולים שורפים את אותו מימן או מייצרים ממנו יסודות כבדים הרבה יותר מהר, אוקיי? לעומת השמש שלנו שיכולה לחיות 10 עד 12 מיליארד שנים, כוכבים מאוד מאוד גדולים יכולים לסיים את החיים שלהם תוך עשרות מיליוני שנים בלבד, אוקיי? עכשיו, ברגע שנגמר המימן ומתחילים להתיך הליום נוצרת הרבה יותר אנרגיה, והאנרגיה הזו מנפחת את השמש. השמש שלנו תלך ותגדל, תגדל, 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 עד שהיא אפילו תבלע כנראה את כוכב הלכת נוגה, ואולי גם את כדור הארץ. אבל בשלב הזה, הליבה שלה מאוד מאוד חמה, היא הולכת וגדלה, ומתחילה להתיך יסודות עוד יותר כבדים, עד שבסופו של דבר, היא לא מצליחה לקחת יסודות ולהתיך אותם יחד. היא לא מצליחה לחבר אטומים כבדים. ומה שקורה באותו רגע שהשמש מפסיקה לייצר אנרגיה בבת אחת. זאת אומרת, זה כאילו שמישהו באמת לקח וקיבע קיבע מפסק והשמש מפסיקה לייצר חום. עכשיו, מה שקורה באותו רגע שהלב של השמש באמת קורס לתוך עצמו, הופך לנקודה מאוד מאוד קטנה, בגודל של של 20, מקסימום 30 קילומטרים, מאוד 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 קטן, ואותה ליבה לא מייצרת חום חדש. היא לאט לאט פולטת את החום שנשאר בה, היא נקראת ננס לבן כי היא מאוד מאוד קטנה, והיא מאוד מאוד לבנה כי היא עדיין פולטת המון אנרגיה, אבל לא נוצרת שם שום אנרגיה חדשה, זאת אומרת השמש הזו סיימה את חייה. וכל החומר החיצוני הולך ומתפזר לו בחלל. ויום יבוא ואותו חומר גם יצטרף ליצירה של כוכב חדש. אוקיי? זאת אומרת, יש פה מעין מחזוריות, כמו שהגשם נוצר מהים ועולים העננים למעלה, והגשם יורד ומהנחלים זורם בחזרה לים, אותו דבר גם פה, גם בחלל. עכשיו, בכוכבים גדולים יותר, אוקיי? אנחנו מדברים על 8 ו-25 פי 2 יותר גדולים מהשמש שלנו, גם הם הולכים ומתנפחים, הם הופכים
לענק אדום, או יותר נכון לסופר ענק אדום, כן? לא היה לנו הרבה דמיון פה בשם, וכשהם מסיימים את החיים שלהם, הם מתים בצורה משוגעת לגמרי, הם פשוט מתפוצצים תוך הבזק של חלקיק שנייה. ההבזק הזה כל כך בהיר שהוא יכול להיות יותר בהיר מכל הגלקסיה שבו יושבת אותה שמש. ובסופו של דבר אותם כוכבים גדולים יכולים להפוך או לחור שחור או לכוכבי ניוטרון, זה כבר נושאים שונים לגמרי, אלה כוכבים או אזורים מאוד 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 דחוסים עם כוח משיכה עצום, אוקיי? חור שחור יש לו כוח משיכה כל כך גדול שאפילו אור לא בורח ממנו. אנחנו לא נעמיק פה בחורים שחורים כי זו תיאוריה שלמה והרצאה שלמה בפני עצמה. אנחנו תכף מסיימים ונעבור לשאלות, אין לכם מה לדאוג. אז מה האתגרים בלצלם ולצפות בשמש? אז קודם כל, אני רוצה להגיד לכם, בלי לחשוב פעמיים, לא מכוונים טלסקופ לשמש, בשום צורה שהיא, אוקיי? כדי לצפות בשמש אנחנו נדרשים לפילטרים מאוד מאוד מיוחדים שמסוגלים לסנן את כל האור והחום שהטלסקופ מרכז. אם מישהו מכם עשה אי פעם ניסוי ולקח זכוכית מגדלת וכיוון וריכז את אור השמש על עלה יבש, מה קורה לעלה? הוא פשוט נדלק. אותו דבר אם אנחנו נצפה דרך טלסקופ על השמש בצורה ישירה, זה בדיוק מה שיקרה לעין שלנו. וטלסקופים מכילים עדשות הרבה יותר איכותיות מאשר זכוכיות המגדלת, והנזק הוא מיידי והנזק הוא תמידי. אז הדבר האחרון שאנחנו יכולים לעשות זה לכוון טלסקופ לשמש, אוקיי? פה אתם רואים את המצפה שלי בגלגול הקודם שלו. יש לנו פה פילטר בחלק העליון, יש פה שני פילטרים בחלק התחתון ויש פה מצלמה. הציוד מוגן, זה ציוד תקני, אבל זה מאתגר, צריך לבנות את המערכות האלה, ואם מישהו אי פעם רוצה או אפילו חושב על זה, אתם מוזמנים ליצור קשר, אני אתן לכם הנחיה, אני אזמין אתכם אליי, אל תעשו את זה לבד, בבקשה. עכשיו, כשאנחנו צופים בשמש או מצלמים אותה, אז אנחנו יכולים להשתמש בטלסקופ קטן, אנחנו יכולים להשתמש בטלסקופ גדול, כאשר היתרונות בלצפות בשמש בטלסקופ קטן היא קודם כל המחיר של הטלסקופ שהוא הרבה יותר נמוך, זה יתרון עצום, והיתרון השני זה שאנחנו יכולים לראות את כל הדיסקה, אוקיי? אנחנו רואים פה את כל דיסקת השמש, אנחנו רואים פה את אותן קשתות שדיברנו עליהן, אנחנו רואים פה את אותן קשתות כאשר הן מופיעות, אותם נימים, אוקיי, על פני השטח של השמש. אנחנו רואים פה כתמי שמש, ואנחנו רואים פה ממש התפרצות ממש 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 גדולה, שאם הייתי שם פה את כדור הארץ, הוא היה נכנס בהתפרצות הזו משהו כמו 20 או 30 פעמים. זאת אומרת, זה דבר ממש ממש גדול. עכשיו, כשאנחנו מתמקדים בשמש בטלסקופים גדולים יותר, אז אנחנו לא רואים אומנם את כל השמש, אבל אנחנו יכולים לראות הרבה יותר פרטים, פרטים הרבה יותר קטנים, ותראו מה קורה בשמש במשך כשעה וחצי, אוקיי? יש לנו פה התפרצות ממש ממש משוגעת על הקצה, אנחנו רואים ממש איך היא מבעבעת החוצה, אוקיי? ותכף נראה פה מאותו כתם, תראו מה קורה פה, יוצא פה מעין זרנוק, אוקיי? ממש שפריץ מאוד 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 חזק, הדבר הזה נמדד בגובה של 200 אלף קילומטרים, וכל המרחק הזה של 200 אלף קילומטרים קרה תוך 5 דקות, אנחנו מדברים על מאות קילומטרים בשנייה. אוקיי, אלה העוצמות המשוגעות של השמש שלנו. ואם אנחנו כבר מסתכלים על תמונות ספציפיות, אז גם פה דרך טלסקופים מאוד גדולים, אנחנו ממש יכולים לראות את אותם כתמי שמש, אוקיי? פה הם לבנים בגלל שהתמונה היא הפוכה, היא בנגטיב, אבל ככה אנחנו יכולים לראות הרבה יותר טוב את שאר הפרטים על פני השטח. אנחנו רואים את אותה אומברה, אותו חלק הכי כהה, אנחנו רואים את חלק הביניים, ומסביב אנחנו רואים את החומר שהוא מתחיל להתפזר לו, ובסופו של דבר לשקוע מטה אל תוך השמש. אילן, אני כן, חייבת לעצור אותך, כי זה מרתק, אבל אנחנו עוד מעט צריכים לסיים, ויש פה מלא יאללה. תלמידים. אז זהו, אז אנחנו באמת סיימנו, יש פה רק דוגמאות, ואני באמת אשמח לענות על שאלות כרגע, אז אז עכשיו זה הזמן להרים ידיים, ואתה רוצה לבחור, אני אבחר.
בואי נראה, רגע. אני האמת שאני לא רואה את כולם, רגע. אז פלורה, את רוצה לעשות רגע unmute ולשאול? השמש מאירה אלינו, השמש מאירה אז כשהיא, כשהיא פולטת את האור, אז כשהוא מגיע אלינו, אז, אז מה, כאילו, כמה הוא מאיר עלינו, ומה, כשהוא מאיר אז אמרת שהיא ממש חזקה, אז כשהיא מגיעה אלינו אז זה פחות חזק או יותר? קודם כל שאלה נהדרת. אז קודם כל, אנחנו מאוד רחוקים מהשמש, יחסית, כן? המרחק שלנו הוא 150 מיליון קילומטר ממנה. עכשיו, השמש פולטת המון המון אור, אבל האור הזה מתפזר לו לכל מערכת השמש. זאת אומרת, מה שמגיע אלינו בסופו של דבר הוא חלק יחסית מאוד מאוד קטן, אוקיי? זה לא כל קרינת השמש מגיע אלינו, אחרת היינו פה מתבשלים. בסדר? אז רק חלק קטן. זה ענה לך על השאלה? יאיר, אתה יכול לעשות unmute? תקשיבו, תשנו לשמות שלכם, אחרת מאוד קשה לי לתת לכם בכלל. כן, יאיר. אתה מצליח? תנסה עכשיו. תנסה עכשיו. פעם אחרונה תנסה? אוקיי. יאללה. אוקיי, תלחץ אוקיי. כן, כן, זהו, הוא יכול שומעים לשאול. אותך. כן, יאיר. אה, כמה, כמה מעלות זה שמש ועוד שמש? שמש ועוד שמש, אם בשמש שלנו יש 15 מיליון מעלות, מה יקרה אם נעשה שמש כמו שלנו ועוד שמש כמו שלנו? 30 כנראה מעלות? 30 מיליון מעלות כנראה, אוקיי? זה גם מה שמתקשר למה שאמרנו קודם, ככל שאנחנו נגדיל את השמש, היא תהיה חמה יותר, אוקיי? היא תשרוף יותר דלק הרבה יותר מהר. בסדר? כן. יאללה, מי הבא בתור? נוגה, את רוצה לשאול? נוגה, תורידי ממיוט. רציתי לשאול מה המרחק הכי קרוב שחללית הצליחה להגיע לשמש בלי להישרף. אוקיי, אז לאחרונה שוגרה חללית בשם, אם אני לא טועה, פארקר. היא הגיעה למרחק של 6 מיליון קילומטרים מהשמש בלבד. וואו לגמרי, והיא אפילו שרדה, היא ממש עשתה סיבוב וחזרה, והיא כנראה מתוכננת אפילו להתקרב יותר, בתקווה. אחלה חולצה, נוגה. ליאור לופו, בבקשה, אתה יכול לבטל השתקה. הצליח ליאור, כן. אנחנו לא שומעים אותך. ליאור, אנחנו לא שומעים אותך. אני חושבת שיש בעיה עם המיקרופון. כן, טוב, בואו ננסה תנסה לסדר. כן, תנסה לסדר. עתאי, אתה רוצה לשאול? תנסה לבטל השתקה. אם יקרה משהו לשמש, אנחנו נשמע אותו, אנחנו נראה את זה רק אחרי 8 דקות. שוב פעם. אם יקרה משהו לשמש, אנחנו נראה את זה רק אחרי 8 דקות. נכון, אם השמש נניח מישהו יכבה אותה, כן, אז רק אחרי 8 דקות אנחנו נהיה מודעים לזה. אוקיי? כל דבר שאנחנו צופים בו בחלל בדרך כלל קרה בעבר, אוקיי? זה תמיד מכונת זמן, אנחנו צופים אחורה בזמן. עידו, בוא תנסה. אמרת שבסוף השמש תבלע אותנו? כאילו היא תגדל ואז תבלע אותנו? נכון, נכון. אז יש אירועים שיכולים לגרום לזה לקרות יותר מהר? לא שאני מכיר, אוקיי? כדי שהשמש תתנפח מהר יותר, מישהו צריך לגרום לה לשרוף את המימן שלה הרבה יותר מהר, ואנחנו לא יודעים לעשות את זה, או לא יודעים מה יכול לגרום לזה. אז אין מה לדאוג גם פה. אמה, את רוצה לשאול? אה,
אמא שלי מקודם רצתה לדעת איך אתם יודעים שיש כזה 15 מיליון מעלות בשמש. אוקיי, אז בגדול החישוב של הכמות חומר בשמש, אוקיי, נעשית לפי תצפיות, לפי כמות האנרגיה שנפלטת ממנה, ולפי זה, אוקיי, יש ממש חישובים בפיזיקה שיודעים להגיד לנו על כמות מסוימת של חומר כמה הוא שוקל, ומתוך זה יודעים מה הלחץ בפנים. ברגע שיודעים מה הלחץ בפנים, אפשר גם להסיק מזה את הטמפרטורה שבמרכז. אוקיי, ודרך אגב בניסויים שעשו פה על מנת לייצר מה שנקרא את ההיתוך הקר ליצירת אנרגיה, יודעים שזאת הטמפרטורה שבה האטומים מתחילים להתחבר ולהפוך להליום וליצור את כל האנרגיה הזו. אז זה גם ממש נוסע. יהל, אתה רוצה לעשות אנמיוט ולשאול? יהל? עכשיו אני... רציתי לשאול, השמש, מה החומר שהיא עשויה ממנו, למה הוא נראה כמו פרווה? שאלה נהדרת. השמש אז עשויה ממימן, אמרנו שהמימן הזה נראה בצורה שהיא ממש כאילו נוזלית, אוקיי? ראינו את זה גם ממש בעיניים, ומה שקורה שזה לא באמת פרווה אלא זה ממש מעין סילונים של אנרגיה שיוצאים החוצה, אוקיי? הם נקראים ספיקולס, הם ממש דומים לדשא, זה סילון שעולה ותוך רבע שעה יורד, ויש המון כאלה על השמש, וזה מה שגורם לה לראות כאילו פרוותית. אנחנו ניתן שאלה אחרונה, תומר ואייל. יאללה. כן, לא שומעים אתכם. תומר ואייל, אתם רוצים לשאול? תשאלו. תומר? שומעים אתכם. לא? אוקיי. חנה, את רוצה לנסות? בואי תשאלי. אז אם השמש תיעלם באיזשהו שלב, מה יקרה לכדור הארץ? אוקיי, אז קודם כל זה אמור לקרות עוד 4-5 מיליארד שנים, שזה המון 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 זמן. אנחנו מאוד מאוד מקווים שבזמן הזה נפתח כבר טכנולוגיות שיאפשרו לנו בתור בני אדם להיות מפוזרים על פני הרבה כוכבים ביקום, אוקיי? בכל הגלקסיה. כדור הארץ כנראה לא ימשיך להתקיים בתור מקום שמאפשר חיים, אוקיי? הוא יהיה מאוד מאוד חם, לא יהיו פה מים זורמים ולא יהיה פה אוויר. בסדר? אתה רוצה לתת עוד שאלה? כי יש פה ילדים שממש ממש מבקשים. אין לי בעיה, אני פה. אז אילי מאיר נאור, בבקשה. כן, תוריד ממיוט. עכשיו שומעים אותך. איך נוצר האזור הצפוני? אוקיי, יפה. אז ראינו קודם את הדוגמה של אותה רוח סולארית, רוח של חלקיקים שנפלטת מהשמש, אוקיי? אלה חלקיקים שהם טעונים חשמלית, מאוד מאוד מגנטיים, עם הרבה הרבה אנרגיה, ומה שקורה עם אותם חלקיקים, אותו שדה מגנטי מושך אותם לכיוון הקוטב, וכשהם מגיעים לתוך הקוטב הם נתקלים באטומים שיש לנו באטמוספירה. אוקיי? והפגיעה הזו, אוקיי, השילוב הזה ביניהם גורם לאטומים של האטמוספירה, לאוויר שלנו, לזהור בצבעים שונים. אוקיי? הצבע העיקרי הוא ירוק, אבל יש גם אדום ויש כחול, וזה תלוי באמת איזה חומר נפגש עם אותה אנרגיה של השמש. כן, נועם? נועם גני? אמרת שכוכבים נוצרים מתוך ערפילית. צריך לדבר בקול רם כי אנחנו לא שומעים. אמרתם שכוכבים נוצרים מערפילית. נכון. יש הבדל בין ערפילית לסופרנובה, כי אני די בטוח שזה יוצא משם. אוקיי, זו שאלה טובה דווקא. אז השאלה היא האם יש הבדל בין ערפילית לבין סופרנובה? אז ככה, יש כל מיני סוגים של ערפיליות, יש ערפיליות שמתוכם נוצרים כוכבים חדשים, ויש ערפיליות שהן תוצאה של סופרנובה, אוקיי? סופרנובה אמרנו זה פיצוץ מאוד מאוד חזק,
באותו פיצוץ חזק מתפזר הרבה חומר ליקום למרחקים מאוד מאוד גדולים, הוא עדיין זוהר, והוא נקרא ערפילית שהיא שאריות סופרנובה, ממנה בדרך כלל לא נוצרים, ישירות לפחות, לא נוצרים כוכבים חדשים. אבל סופרנובה היא לא יכולה להפוך לכוכב ניוטרון או לחור שחור? אז היא באמת, הליבה שלה באמת יכולה להפוך לאו כוכב ניוטרון או לחור שחור, אבל כל השכבות החיצוניות שנפלטות לחלל בזמן הפיצוץ, הופכות לערפילית, שנקראת עוד פעם שאריות של סופרנובה. אוקיי. טוב, אור. צילמו איך צילמו את הבפנים של השמש? כאילו איך צילמו בכללי את כל הסרטונים שראינו שהם כל כך קרובים לשמש? אוקיי, אז רוב הסרטונים שראיתם שצולמו בפני השטח של השמש זה אני צילמתי, אוקיי, דרך אותו ציוד שהראיתי לכם קודם. את פנים השמש אף אחד לא צילם, אוקיי? אלה הן הדמיות ממוחשבות שבנויות לפי מודלים מתמטיים, אוקיי? כמו שאמרנו קודם, אנחנו יודעים לפי כמות החומר בשמש מה אמור להיות הלחץ בכל שכבה ושכבה בפנים, ולפי זה עשו את ההדמיות. אלה לא צילומים מתוך השמש. אוקיי? כמו שאמרתי קודם, הייתה פה שאלה, החללית שהתקרבה הכי קרוב אל השמש הייתה במרחק של 6 מיליון קילומטרים, שזה נחשב קרוב. את תוך השמש אנחנו עוד לא יודעים לצלם. טוב, תודה רבה לכולכם שהצטרפתם אלינו היום. אני יודעת שיש פה תלמידים שהצטרפו רק להרצאה הזאת, ויש תלמידים שהצטרפו לכמה הרצאות היום. אני עוד בערך שעה אפרסם בקבוצת וואטסאפ את הכישורים ואת הלוח זמנים להרצאות של מחר, ואנחנו ממש מזמינים אתכם להצטרף אלינו גם מחר, בשאיפה שיהיה לנו המשך יום ולילה רגועים. ביי לכולם, תודה רבה רבה אילן. תודה רבה.